ברוכים הבאים למפגש השני של אינדי TLV. אינדי TLV, אני רואה פה הרבה פרצופים חדשים, אז אני רק אסביר בקצרה. יש קהילה עולמית בשם אינדי האקרס. ברמת תל-אביב יש אנשים שמכירים את הקהילה, שמעתם עליהם? אוקיי, אז לא הרבה. אז בגדול זו קהילה עבור יזמים שמנסים להרים דברים לבד. היזמים לא עבור לטכנולוגיה, רובם כן, אבל יש גם מעצבים, אנשי פרודקט, אנשים שלא קשורים לטכנולוגיה. והמכנה המשותף של הקהילה הוא שהם מנסים להרים את העסקים שלהם ללא השקעה ראשונית, לפעמים לבד, לפעמים לא, לפעמים כסייד פרויקט בזמן שהם עובדים במקום אחר, לפעמים פול טיים. ובעצם הקהילה הזו נותנת ליזמים ללמוד מהטעויות של אנשים, מהלקחים של אנשים, בעצם להפיק תועלת אחד מהשני מהניסיון. אז טיפה על הפורמט של ההרצאה הזאת. אז פעם זאת לא תהיה הרצאה. זה הולך להיות סוג של דיון ביני לבין סגי וביניכם, ואני אסביר למה. ההרצאה הראשונה שלנו הייתה הרצאה פרופר, והיו כל כך הרבה שאלות שהגענו למסקנה שאולי כדאי לנסות פורמט אחר. אז הפורמט הנוכחי שואב השראה מסטארט-אפ גריינד, האפליקיישן של וואי קומבינטור ואינדי האקרס, הרעיונות שלהם. אז אני מקווה שנוכל להפיק כמה שיותר לקחים וטעויות או לא, מה לא לעשות, מה כן לעשות. ושוב, אם אתם שואלים שאלות, אז בבקשה שהשאלות יהיו נקודתיות וענייניות, ולא סטייטמנט ואז שאלה, או סטייטמנט בלי שאלה, פשוט שאלה. אז מעולה, אז היום אנחנו נארח את סגי גידלי, סמנכ"ל מוצר ומייסד שותף לחברת SaferVPN, חברה שיש לה מאות אלפי משתמשים, חברה שהתחילה כבוטסטראפ, אם אני לא טועה, בגוגל קמפוס. אז בבקשה, קבלו את סגי. די משווה. שב, בבקשה. זה כבר הכל הרמתי. תודה שבאתם. אוקיי, אז בעצם יש לנו כמה נוצדקים. תרגישו חופשי לשאול שאלות תוך כדי הנוצדקים שלנו. ושוב, שהם יהיו נקודתיות. אז אהלן? כן. אז הייתי ממש שמח לשמוע מה הרקע שלך, איך התגלגלת ליזמות, למה, אולי היית חוזר אחורה, לא? אין בעיה. את כל העניין הזה התחלתי בגיל 5, קיבלתי את המחשב הראשון, ההורים הביאו את זה הביתה, אפשר לומר שאני די גיק של מחשבים, התחלתי להתעסק עם זה ממש בגיל צעיר. הייתה לי ילדות נורמלית, אפשר לומר, אבל בגיל 10 ביקשתי עם ההורים, אני ואחי, שיושב שם, אחי הגדול, אולי יזקוף את זה לזכותו, אבל ביקשנו לקנות לעצמנו תוכנה גרפית. ופה בעצם התחיל הסיפור, האהבה שלי לעיצוב. אז התחלתי לעצב, למדנו לבד איך לעצב. מכרתי מערכות שעות מעוצבות ומדבקות לתלמידים בבית ספר. עשינו את זה ביחד, היה איזה ביזנס קטן. ומשם האהבה הזאת הלכה וצמחה של היזמות ואיך לגלגל את זה קדימה. ומשם המשכתי לימודי המחשבים בתיכון, בצבא הייתי ביחידה מודיעינית, התעסקתי גם בעיצוב, בתלת ממד, ומשם לתואר במדעי המחשב, עבדתי בסטארט-אפ, טיילתי בעולם, עד שהכרתי את עמית במהלך הלימודים, עמית ברקת, יושב פה, שותף שלי. אשתו אומרת שאני אישה השנייה בעצם, ויש מחלוקות בבית כנראה. ושם ככה הכרנו את ככה התחלנו והכרנו את החברה. אז אני מעלך איזה סוג של פרי-היסטוריה, מעבר לה, אתה יודע, הכרתי אותו ב-X, עשיתי משהו ביחד? כן, אז תמיד התחלתי, הכרתי בעצם, אנחנו במעגל די רחב של חברים, אנחנו אז 20 חברים מאוד מגובשים בלימודים. ואחד מהקורסים במסגרת התואר היה לעשות סדנה. בסדנה צריך לעשות אפליקציה שבעצם יש בה איזושהי תרומה לקהילה, והתחלתי לעשות את זה עם חבר נוסף, ועמית באותו זמן חיפש גם שותפים לעשות את הסדנה איתם, והתחלנו לעבוד ביחד. מה שעשינו באותו זמן, עשינו אפליקציה שתופסת רכבים גנובים, גם משהו ממש נחמד, שמנו טלפון התושבת, כשהמצלמה פונה על הכביש, ובעצם כל רכב שעבר
צילמנו ובאמצעות עיבוד תמונה ידענו לזהות עם מאגר של המשטרה, האם הרכב גנוב או לא. האפליקציה הזאת זכתה במקום שני של מייקרוסופט, בתחרות מאוד מאוד גדולה, וככה בעצם התגלגלנו לסיפור של SaferVPN, אותה אפליקציה שעשינו בזמן הלימודים. ממש. איך הגעתם לתחרות הזאת? זה היה חלק מהקורס באוניברסיטה? אז כן, התחרות בעצם, אתגר התחרות דרך האוניברסיטה, דרך הקורס עצמו, שלחו אותנו, ושם פגשנו את השותף השלישי שלנו, שהוא שותף בסגי, הוא נמצא כאן כרגע, שהוא היה שופט בתחרות. ומשם התחיל תהליך מאוד ארוך של בריינסטורמינג, אמרנו, אוקיי, נגייס כסף לאותה אפליקציה שהתחלנו אז, חשבנו על איך לעשות מזה כסף, לעשות מוניטיזציה, והבנו שבעצם לעבוד עם גופים כמו משטרה, חברות ביטוח, גופים מאוד גדולים, זה מאוד מאוד קשה. אז החלטנו בעצם לעשות קאט לאותו דבר שעמלנו עליו במשך שנה כמעט, לשים את זה בצד ולחשוב על משהו אחר שאנחנו נעשות ביחד. מדהים. אז בעצם למה היית בתחרות הזו במייקרוסופט? אני בטוח. הפרס היה כסף, אני אומר? זה היה טיסה לאוסטרליה, לתחרות העולמית. והיית שם בתחרות? היית שם? לא, זכינו במקום שני, יצא טוב, כי אז בעצם לא המשכנו עם אותו מיזם, וככה התגלגלנו לחברה. אז המון, כל סטארט-אפ זה המון צירופים, וזה גם מזל וגם שכל, ופשוט כאילו קרה מה שקרה. מדהים, אז האם היית אומר שהקורס הזה באוניברסיטה וזה שפגשתי תמיד שם, בעצם זה שכבר בניתם משהו ביחד, היה גורם מכריע, הייתי אומר, בהחלטה להיות בוטסטראפ ולא לחפש, ולא להתחיל עם כסף? אז שוב, אז אני ועמית הגענו לעולם היזמות, חסרי ניסיון, והגענו בעצם חסרי ניסיון לעולם היזמות, ושם גם זה העניין של מזל, משהו שהתגלגל. ישבנו בגוגל קמפוס, גוגל קמפוס למי שלא מכיר, זה אזור לסטארט-אפיסטים, ליזמים, מי שמחפש סביבה חמה ותומכת שיכולה לתת אקוסיסטם, מין מערכת כללית משלמה, ובעצם שם התחלנו בתוכנית שנקראת גוגל לונצ'פד. גוגל לונצ'פד, תוכנית של שבועיים, היינו המחזור הראשון, שזה בעצם עושים שם מנטורים, פיצ'ינג, ממש עוזרים לסטארט-אפ בתחילת דרכו. ומה שקרה שם, במהלך הזמן שישבנו בתוכנית, הגיע הלקוח הראשון שלנו. הגיע המנכ"ל של חברת VPN, של חברת פרסום מאוד גדולה, ואמר לנו, תשמעו חבר'ה, כאילו, סגי עמית, אני צריך פתרון לחברה שלי, יש לי היום VPN, אני משלם עליו המון כסף. ואני צריך משהו שיעבוד יותר טוב ומשהו שיהיה יותר זול. אני בא מרקע של עיצוב, מוצר, זאת אהבה שלי, עמית הוא גאון בכל מה שקשור לארכיטקטורה, לפיתוח, וביחד, אז אמרנו לו, אל תדאג, תוך חודש יש לך את המוצר המוכן, ובאמת אחרי 30 יום הגענו אליו חזרה עם באמת מוצר ראשוני, והוא היה הלקוח המשלם הראשון שלנו. וזה בעצם שילם את החשבונות. אז ככה התחלנו את החברה כבוטסטראפ, ולא היינו צריכים לגייס כסף ממשקיעים חיצוניים. ומשם אחרי זה אמרנו, אוקיי, בואו נתחיל לעשות פה עסק, נגלגל עסק רציני יותר, נביא עוד לקוחות, ושם התחיל כל העניין של מחקר שוק רציני יותר, להבין מי נגד מי, ובאמת איך בונים חברה רווחית שצומחת לאורך זמן. והעניין ובוטסטראפ זה שצריך בעצם למזער ככל הניתן את העלויות שלכם, את ההוצאות שלכם. אז בסוף ההרצאה הזאת אני אתן איזה 10 כלים או כמה טיפים של בעצם איך הצלחנו לחסוך למעלה ממיליון דולר במהלך השנים. מרשים, אני רק רוצה לחזור. אז הנקודה הזאת היא שהמשקיע, לא המשקיע, בעצם הלקוח הראשון שלכם ביקש את בעצם אף עם דרישה מ-day one במוצר, כן? כן. וזה היה תחילת 2013? כן. ב-2013? 2014. הזמן כבר... אז רגע, שנייה, אז... 2013. 2013, כי ביוני 2013... עמית? 2014. מעניין, כי... אחר כך אנחנו נעשה reverse engineering טיפה לאיך הם הקימו את
את החברה, ונראה שביוני 2013 כבר היה להם אתר עומד שמציע... אז 2013. 2013, סבבה. שמציע הרבה מאוד שירותים מעולה. אז אוקיי, אז הלכת את הלקוח הזה, והוא רצה מוצר ספציפי. נכון, אז הוא היה צריך בעצם VPN שאפשר לו לדלג בין מדינות לטובת, הוא רצה לראות מודעות ממיקומים שונים בעולם, אז באמצעות ה-VPN כשיש לך נקודה בכל מקום אחר בעולם אתה יכול לראות איך נראות, איך נראות המודעות הפרסום שלו בצורה שהיא נייטיב. לעשות וריפיקיישן לקמפיין הזה. מעולה, ואז סבבה, אז היה לך את הבחור הזה שרצה מוצר נקודתי. כן. שרצה בעצם, הפתרו לי את הבעיה הזאת. מה הנקודה שהייתם, שהחלטת, כן, וואלה, החלטתם? זה יכול להיות משהו מעבר לזה? כן, אז פה אתה כבר צריך לגרד את פני השטח ולראות מה הפוטנציאל של המוצר בעצם. דבר נוסף שעשה לנו איזה דיטור כזה, היה לנו חבר, שיש לו חבר, שיש לו חברת VPN מתחרה, גם מאוד מצליחה וגדולה היום. ושם קיבלנו סוג של בנצ'מרקס, איך זה עובד, כמה עולה להביא לקוח, מה ההכנסות שלו, ואז ראינו, אוקיי, רגע, הדבר הזה להביא כסף, לא יכול להביא כסף כאילו מ-day one, אז בואו נעבור למחקר יותר אינטנסיבי, בדקנו, ראינו, רצינו גם ליצור משהו שעובד בסקייל גבוה, שזה בעצם מוצר VPN. התחלנו עם קונסיומר למעשה. אם מישהו לא מבין, לא מכיר, B2C, B2B, התחלנו עם שירות B2B, Business to Consumer. כן, אז אני אמשיך. אז יש פה כנראה בקהל למד אנשים ששואפים להיות אינדי האקרס שכרגע עובדים עבור האיש, מה שנקרא. ואם אני נותן בתחילת הסיפור שלך, שלכם, אתם עבדתם תוך כדי ה... 2013, תחילת 2014, עבדתם משרה חלקית במקומות אחרים. כן, אז זה גם הדבר ממש חשוב לבוטסטראפינג, זה העניין הכלכלי. וזהו, והחברה עצמה התחילה לצמוח ולגדול ולהביא עוד ועוד לקוחות ועוד הכנסות. זה בגדול. אוקיי, אז עכשיו אתה, אני מבין, הוא סוג של ספר VPN, היום כבר יש להם עוד תת חברה בשם נראה לי פרמטר 81, הם כבר... בסוג של האנד גיים, כן, הם כבר שמה בשלב הגרוות עמוק. אני עכשיו מנסה להחזיר אותך. קפצנו, כן. טיפה אחורה, כן, שאנחנו נוכל בעצם לדלות כמה שיותר לקחים. אז בשלב הזה שהיית וקיבל, היה לכם את הבחור הזה שהיה לו דרישה. אתם עשיתם את המוצר הראשוני הזה, כן, שרלוונטי רק לו, וחשבתם ליצור את המוצר האחר שיתחרה בחבר. חברת ה-VPN של חבר. אז האם, תוך כלומר, האם לא פחדתם, כלומר, VPN, טכנולוגיה שקיימת כבר עשרות שנים, אני, לפחות ב-2013, זה נראה כמו משהו שאני לא יודע, רווי לחלוטין, Red Ocean, אוהבים לקרוא לזה? זה Red Ocean, נכון. אז בואו נסביר מה זה Red Ocean. אז Red Ocean זה שוק באמת רווי במתחרים, שנורא קשה לשגשג בו, לעומת Blue Ocean, שזה שוק ש... ההפך הגמור, ניתן להצליח בו בצורה הרבה יותר פשוטה וקלה, והתחרות היא מועטה. אז באמת ה-VPN, בעיקר לקונסיומר, הוא סוג של היום קומודיטי. זה שוק שצומח כל שנה בקצב מטורף, אז אם היום הוא מאוד רווי, תחשבו, 2013 המצב עוד היה בסדר, היה אפשר להיכנס. ושוב, אז גם היינו חסרי ניסיון, ואמרנו כזה, מה אכפת לנו, מה יש לנו להפסיד, כאילו לוקחים את הריזיקה הזאת, אין לי משפחה, אין לי ילדים, שאני צריך לקלקל. זרמנו, מה שנקרא. ומה שעשינו, שעשינו את המחקר שהוא מאוד מקיף, ואת המתחרים. ואני ועמית, שנינו אנשי חזון ואקזקיושן, ואמרנו, אין דבר שאנחנו יכולים לעשות, אז אנחנו לא צריכים לעשות גם אאוטסורס לשום דבר, אז בעצם ייצבנו, בנינו, עשינו תמיכה טכנית, זוכר, תמיד עונה ללקוחות, מדבר עם לקוחות, עד היום יש לקוחות שהוא עדיין מדבר איתם אותה תקופה, שמתקשרים אליו, ויש להם את המספר האישי שלו, זו הייתה תקופה מדהימה, שככה הכל התחיל והיה נורא בוסר, מבחינת המוצר, מבחינת... אז
אחת הנקודות שתמיד מדברים עליהן ב-Red Ocean ו-Blue Ocean זה ש... כן, Red Ocean קשה כי יש מתחרים, אבל אתה יודע בוודאות שיש פרישה למה שאתה עושה. כן. ב-Blue Ocean אתה יכול פשוט לאבד את עצמך. אז האם היית אומר שבמובן מסוים, כיוון שהתעסקתם בטכנולוגיה שהיא... כמו, יש שירותים כאלה, כן? אז הייתם צריכים להשלים את הפער של לתת את השירות ולעשות מוצר שהוא טוב יותר, אני מעריך, מבחינת ארכיטקטורה ומהירות ואולי גם במחיר בהתחלה כדי לקחת מרקט שאת. האם היית רואה את זה כיתרון? אז שוב, אתה... כן, אז יש לך פרודקט מרקט פיט, אתה יודע כאילו שבאמת יש דרישה למוצר, אתה יודע שאתה תשים, תהיה לך מוצר טוב ותשווק טוב. זה בעצם עניין של, ככה אני רואה את זה, יש לך מוצר שהוא פרודקט, אנחנו משלים המון פרודקט שהוא פרודקט עילאי, כאשר הצוות מרקטינג שלנו הוא בעצם הקטר שמניע ומוביל את החברה. אז בעצם זה כאילו הסיקרט סוס מבחינתנו. אז השקענו המון בזה, אתה צריך לאפיין ולהבין מה היוניק סלינג פוינט שלך, מה בעצם הנקודות מחירה העיקריות של המוצר, ומה אתה מתעלה על המתחרים. וזה מה שחקרנו ועשינו, אז באמת פיתחנו מוצר שהוא נראה טוב, הוא עובד בצורה מאוד מאוד פשוטה, לחיצת כפתור, המערכת כאילו behind the hood עובד בצורה מקסימה, בארכיטקטורה, המון שרתים בכל רחבי העולם. וגם, on top of that, אתה צריך כל הזמן לבוא ולחשוב איזה פיצ'רים אני יכול להוסיף, איזה דברים אני יכול לעניין את הלקוחות הפוטנציאליים שלי, ובאמת למשוך אותם, למה SaferVPN ולא חברה XYZ. אז באמת באנו עם כל מיני דברים שעשינו. עשינו איזה פיצ'ר מיוחד שנקרא אוטומטיק Wi-Fi Protection, שזה בעצם מגן עליך בזמן שאתה הולך ברחוב. אם מישהו לא יודע, זה בעצם Wi-Fi, Public Wi-Fi זה בעצם אחד האיומים הכי גדולים שיש היום, וניתן לשלוף את המידע, לגנוב מידע, לעשות הייג'ק למידע שיש במכשיר בצורה מאוד מאוד קלה. יצרנו פיצ'ר שבעצם פועל בצורה אוטומטית, מפעיל את ה-VPN, היינו החברה הראשונה שעשתה את זה, וזה בעצם מה שהביא לנו עסקה מאוד ענקית עם איזה ענק בארצות הברית, חברה בשם WebRoot, שהם עושים אנטיווירוס, ומה שהם עושים היום יוצא עוד שבוע, הם עושים לייסנסינג למוצר שלנו תחת הברנד שלהם. אז זה חלק מהאינוביישן, מהחדשנות שיש בחברה, וזה גם מה שהוביל אותנו לפרימיטר 81, הצורך, ההבנה של פיין. והיום, כאילו SaferVPN, אני בא ואני שמח לספר על כל מה שעברנו, אבל פרימיטר 81, זה המוצר B2B שלנו, Business to Business. זה ספינת הדגל, נקרא לזה ככה, וכל מה שעברנו ולמדנו ועשינו וחווינו, הוביל אותנו לרגע הזה. מדהים אז. במובן מסוים, אתה עובר מ-Red Ocean, שוק ה-VPN, זה טיפה שפת סקיורטי, אבל אתה עובר לסוג של קונספט של ביונד קור, כן? נכון. אז זה במובן מסוים טיפה בלו אושן, כי לא הוכח, כי יש חברות שנמצאות שם, כן, אבל אני לא מכיר מרקט גדול בתחום הזה, אז אתה קופץ עכשיו מ-Red Ocean ולדעתי אין בבלו אושן. אנחנו הולכים משוק של VPN for consumers, שזה באמת Red Ocean, זה קומודיטי. מה זה קומודיטי? ימית קורא לזה חנות פלאפל. בעצם אין שום משמעות לברנד עצמו. לשוק שהוא בעצם Blue Ocean. מה שבנינו פה בעצם זה לקחנו מוצר ארכאי בין למעלה מ-30 שנה, שנקרא VPN, VPN לעסקים. זה בעצם טכנולוגיה שמאפשרת להתחבר למשאבים הפנימיים של החברה בצורה מובטחת. ובעצם אמרנו, רגע, כל התפיסות שיש היום, זה עובד בצורה שהיא נורא ישנה, אתה צריך לקנות שרת פיזי, לשים את זה בארגון, לשלם המון כסף, זה כל עניין של קונפיגורציות, המון בלגן וכאב ראש, ואיך אנחנו פותרים ומשנים, עושים דיסטרפשן כאילו לכל השוק המטורף הזה. זה שוק של 500 מיליון דולר של B2C, אתה עובר עכשיו לשוק של 80 מיליארד דולר בשנה של B2B. אז פה זה באמת כאילו הקפיצה הרצינית. ומה שבאנו ועשינו, יצרנו מוצר מדהים, אולי לא אופטיבי, אבל... נראה טוב, ראיתי. אבל כן, מוזמנים לראות, פרימיטר 81 בתקום, פרסומת. אבל זה משהו בעצם מאפשר לעשות, מאפשר לבנות בצורה מאוד מאוד פשוטה תשתית VPN ארגונית,
מה שיצרנו בעצם, אם מישהו שרצה לקנות מוצר של צ'ק פוינט, הוא הלך לצ'ק פוינט, דיבר עם הסיילס פרסון, להגדיר את הדרישות ואת כל מה שצריך. מה שקורה היום אצלנו זה בעצם מגיעים לאתר, זה תהליך שזה בעצם סאס, זה no touch sale, זה בלי התערבות של איש מכירות. אתה עושה את כל ההרשמה הקצרה, מראים את התשתית, ואני מתחיל לעבוד. אז בעצם יש לנו פה את האבולוציה, מי בוטס, עבדתם עבור האיש, משרה חלקית, היה לכם... עבדנו במשרה חלקית, כן. ישבנו באותו שולחן, אני ועמית ביחד, כן. אחרי זה עברנו לחדר, כן. אני עמית ועוד מתמחה, כן. עברנו לחצי דירה, דירה, ועכשיו נמצא לראות. זה אבל זה. אז אני מבין, אז האם היית מגדיר את ה... אז אוקיי, SaferVPN כפרויקט, כן? לדעתך הוא מיצה את... כלומר, הגדילה שלו לדעתך היא חסומה עכשיו כמו? או שאתה עדיין רואה, עדיין יש איזה סוג של אקספוננט כזה של גדילה? אז כרגע זה די סטגנטי, אנחנו ממש נהיים יותר למשאבים. רב המאמצים בחברה מופנים לאופרציה של ה-B2B. בתוך חצי שנה הצלחנו להשיג למעלה מכמה מאות לקוחות משלמים. שמות גדולים, United Nations, Pinterest, Wag Walking, Magically, זה בגדול. והכל בעצם נעשה ב-Online Marketing, כאילו אסטרטגיות שה-DNA של החברה, יש להם מבנה, DNA של החברה. ה-DNA של החברה הוא בעצם DNA של consumers, ובעצם כל פרקטיקות של עבד בשם, אנחנו בעצם מיישמים ב-B2B. אז עמית שנגעת בו, כי בעצם אתם מגיעים לעשות B2C, וכמה אתם צריכים לעשות B2B. פה אתה צריך טיפים על איך בחצי שנה הצלחת להביא כאילו שמות מהסדר גודל הזה, נניח שהם לא כאילו רוצים לפני, גם היה לכם ברנד חדש לגמרי? כן, אז ברנד חדש לגמרי, זה עבודה שאנחנו נכנסים אליה בפעם השנייה בעצם, כי עשינו כל זה בספר VPN, ואז אתה אומר, אוקיי, אני כבר יודע איך לעשות את הריסרצ' ואני יודע לראות כאילו מי המתחרים שלי, ואני יודע לזהות מה הפיין. אני ועמית באים מקורפורייטס, אז נתקלנו באותו, באתגר המטורף הזה של לעבוד עם שירות VPN שבקושי זז ובקושי עובד, ואיפה באמת אנחנו צריכים לשנות ולעשות. אז זה בעצם התהליך שהתחלנו לעשות, אז זה עבד כאילו בכמה, החברה היא חברה מאוד הוליסטית, אז יש לנו צוותים שעוסקים בפרודקט, במרקטינג, כל צוות דיזיין שלנו, יש צוות גדול, צוות פיתוח מאוד גדול, אז כל זה לגמרי ממש פרויקט. כמה אתם היום? 45 עובדים. אז זה נגע בכל החלקים בחברה, וככה בעצם פיתחנו את המוצר די מאפס. אני מקבל ממש על המרקטינג, כאילו על האוקיי, יש מוצר, עשית לונג'ה, איך אתה תחת לבטח שנה, כאילו... אז שוב, אתה עושה גם חלק מהריסרצ' שאתה זה כאילו, אוקיי, מה המרקטינג סטרטג'י שלי, מה הרלוונט קיוורדס, את מי אינטרגט, מי נמצא בשוק, איך אני יכול להתברג שם, מה הם עושים, מה אנחנו עושים. כרגע, כיום אנחנו, יש לנו שתי גישות של מרקטינג, אונליין מרקטינג וצ'אנלס. אז צ'אנל מרקטינג, אנחנו עובדים בעצם עם פרטנרים שמוכרים את המוצר בשמנו. אנחנו עושים גישה של בוטום אפ, עובדים בעצם עם, התחלנו עם קונסיומר, אז עכשיו אנחנו עושים SMBs, SMEs, ואלה הסוגי ארגונים שאנחנו עובדים איתם. אז אחד זה בעצם הפרטנרס והצ'אנלים, והדבר השני זה בעצם האונליין מרקטינג, שזה PPC, אפיליאשן, והמכונה כאילו יודעת כבר איך לעבוד. זה מה שקרה גם ב-SaferVPN. אתה מגיע לאיזשהו בעצם פאנל של מרקטינג, ברגע שאתה רואה שהוא משושע, אתה תפקיד ועובד מספיק טוב, אתה עושה לו סקייל. איך מצאתם צ'אנל? איך מצאתם צ'אנלים? את הפארט. וגם, אונליין מרקטינג, תערוכות, פיל מרקטינג. אני אולי לא הבנתי, אבל כשהגעתם לגוגל, אז באתם בעיון ל-VPN, או שזה קפץ לכם... איך הגעתם לזה? אז ה-VPN זה היה משהו שחשבנו עליו, אבל לא כאילו שמענו, ולא באמת אמרנו, אוקיי, אנחנו נעשה עכשיו VPN. היו לנו, זה התקופה שעשינו אין ספור רעיונות, שעשינו brainstorming מטורף של כמה חודשים, וברגע שהגענו לגוגל, הגיע הבחור הזה מחברת פרסום, ומשם. אז עוד שאלה, זאת אומרת, מצאתם גם את הלקוח הראשון ומשם איך מצאתם את הלקוחות השני, השלישי, הרביעי? זאת אומרת, מאיפה? לסייפר. ומה שעשינו, עשינו באמת שלושה חודשים של פאוזה שהם צריכים לפתח את כל האפליקציות, הרי זה שירות שהוא
יש לו אפליקציות, זה קרוס פלטפורם סולושן לווינדוס, למק, למובייל. אתה צריך לפתח את האתר. אני שנייה אראה את האתר באותו זמן. כן. אתה צריך לפתח את האתר. שאני מאוד גאה בו. כן, ניצבתי. אתם תראו תכף למה. ואז ככה התחלנו את המנוע הצמיחה הראשוני שלנו, היה בעצם גוגל אדוורדס. אז נעזרנו בגוגל, בצוות של גוגל פה בתל אביב, להקים את הקמפיינים. זה היה הגרסה די זירו של SaferVPN. זה מתאים ליכולות ייצור שלי מגיל 12, אבל הקטע המפתיע שזה עבד, כאילו באמת הגיע לקוח הראשון לשילם על הדבר הזה עם המוצר הזה, אין פה תמונות של המוצר עצמו, אבל זה היה באמת משהו נורא בייסיק, וזוכרת אותי ותמיד צועלים וצורכים שבאמת וואי, כאילו מישהו שילם על זה, זה לא מאמין. ומי שם באמת עשינו סקייל הקמפיינים והגענו... מאיפה הוא היה? אתה זוכר? זה בברית או של ברזיל? ברזיל. זה היה ברונו מברזיל. מה אתה היום משלם? והוא משלם, כן. אז ככה התחלנו ובאמת השקענו את רוב התקציב שלנו בגוגל אדוורדס, ושם אז המטריקות גדולה היה נורא קטן יחסית להביא לקוחות דרך גוגל אדוורדס. היום זה נהיה שוק מטורף, יש אין ספור חברות VPN, יש אפילו אצלם עיניים שצריך לעבוד איתם. שחיטה. אוקיי, אז אני הולך טיפה לחזור אחורה, כי בכל זאת זה קהל של אינדי, אינדיפנדנט, אנשים שהם פייש פשוט לא חברה עם המצבים. ואני רוצה לחזור ללאנץ' שלכם ביוני, חוץ זה מיוני 2013, כן? כן. אז אני אגב, אם אתם משקיעים או אם אתם יזמים, כשאתם עושים reverse engineering למוצר, שווה מאוד להכיר את הכלי הזה, web machine, פשוט web.rl.com, כלי שאפשר פשוט לחזור אחורה, לראות איך אנשים התחילו את המוצר שלהם, שזה די מדהים. עכשיו, כשעשיתי את ה-reverse engineering על SaferVPN, נדהמתי לגלות שהם הרימו מוצר, אם תסתכלו, שעושה, מתחרה כמעט בכל קטגוריה. ש... איפה זה? דאמן זה רעי? כלומר, יש פה גם Windows, גם Echo SX, גם, כמובן שחלק זה manual setup, זה ברור, כן? אבל בגדול, זה מרגיש כאילו, אמרת שזה היה all out for, הלכתם על הכל, וזה מה שבעצם השבתם שתושבת? כן, אז הדאגתי לכל האינטרפייס, ועמיד פשוט פיתח את כל האפליקציות, ועד איך הוא עושה את זה, ופיתח אז... הרים את הכל. אז אני... זה הולך להיות רגע טיפה מאוד מאוד טכני עבור האנשים הטכני פה, אז אני מעריך שהשתמשתם ב-Open VPN או בטכנולוגיות קיימות כדי לעשות איתרציה כמה שיותר מהר? כן, זהו... אופן סורס שלהם, אנחנו מנג'מנט שלנו. והיית ממליץ, כלומר, על המודל הזה לקחת אופן סורס קיים ולהנגיש אותו בצורה יעילה, בהתחלה לפחות? גם. כן? זהו, בסדר. תראה, היום אם אתה מסתכל על שמונה מוצרים, כל הכל, אין לך מבטסור. לא JS, אופן סורס, כן. אופן VPN זה מוצא, סבבה. כן, לא, אבל גם אופן VPN, אז אנחנו לא השתמשנו באופן סורס של הקנאי, זה הקנאי שלנו, אבל לא טוב. זאת אומרת, היום אני חושב שיש גם ביזנסים, אתה יכול לקחת אופן סורס, לבנות רק מנג' סרוויס עליו, וסופה אחלה ביזנס. אוקיי, מרשים. אז אוקיי, אז הנקודה הזאת, הנקודה שעשיתם את הלאנץ', זה לפני ה-AdWords, לפני הכל, נכון? איך החלטתם ש... עם זה שיווקנו בעצם. עם זה שיווקנו. כן. אז בניתם את הדבר הזה? שולחת אנשים לאתר הזה. אז בניתם את הדבר הזה וישר הרמתם קמפיין שיווקי. כן. וזה היה מהכנסות מהכסף האישי שלכם או מהכוח ההוא? אז בעצם הלקוח הראשון שהגיע, היו לו 200 חשבונות או יוזרים בעצם, הוא חוץ של שילם את ה-pay the bills for... בשביל זה, והקמפיינים, ועוד השקעה אישית של שלושתנו, של 50,000 שקל, 50,000 דולר, מה זה היה לצפה? 25,000 דולר. אוקיי. כן. ואז באותה תקופה, נגיד,
יולי 2013, ה-Customer Acquisition Cost, ה-CAC, העלות של לקוח בודל, של ברונו, נוסיף. מה הייתה לדעתך? המיטוי של המספרים. בהתחלה, אני חושב שבחודש הראשון נצא במיגור ל-$4,000, נצא אנחנו נחזיר 5. זה היה מיד, אבל... אז ה-ROI היה כן חיובי ממש מהר, צמחנו בקצב של 20% בחודש, גם קאסטומר אקוויזישן וגם ברבניוס. כאן זה גם היה באחורינו, כי לא היה לנו שותנינו רווחים, גם בכל. לא יכולנו להביא... כאן גדול שזה כסף של שעמד. הבנתי, ו... עכשיו יש פה הרבה אנשים שאינדי האקרס הם רובם הם אנשים שהם מאוד טכנולוגיים. הם די סולדים מעולם השיווק והמרקטינג, חלקם חושבים to build it and they will come. ממש ממש לא. שמעתם? אני גם הייתי צריך לשמוע את זה. אז זהו, אז לא יודע, אולי לא מזל שלנו, זה באמת האמונה וההבנה ש... בשיווק ובעיצוב, והיום יש לנו בחברה 4-5 מעצבים, אחד מתוכם עם הצוות מושן, שעושה אנימציות לסרטים, צוות מאוד מאוד מוכשר. הפרודקט דורש המון עבודה והשקעה, ועל זה, כאילו המרקטינג, שזה בעצם דורש אופרציה מאוד מאוד גדולה לצוות שמטפל בזה. ואנחנו כל הזמן רוצים איך להתייעל ואיך להבין ולבנות את המערכת שתגיד לנו, אוקיי, אתה שם דולר אחד ואתה משקיע אותו, אז כמה אתה תקבל אותו? אתה לא יכול ללכת עיוור באפלה, אתה ממש צריך להבין את האקונומטריקות של עסק. כמה עולה להביא לקוח, מה אחוז העזיבה שלך, קאק, LTV, כל המושגים האלה, זה כבר כאילו הוצאה אחרת, אבל נורא חשוב. אוקיי, אז... שוב, אני חוזר לאותו, לדבר הזה. אז בנקודה הזאת היה לכם קמפיין ריבורדס, שסוג של החזיר חלק מההשקעה. ומהנקודה הזאת בעצם כל חודש היה לכם month to month growth של בערך... בין 15-20. עד שבשלב מסוים אנחנו נעשות קניבליזציה להכנסות שלנו. מה זאת אומרת? בעצם במקום להשקיע את זה חזרה ב-SaferVPN, לצמיחה ומרקטינג, לקחנו החלטה אסטרטגית מאוד גדולה וחשובה, וזה בעצם לבנות את פרימיטה 81, וגם שם לא השתמשנו במימון חיצוני מאוד מאוד גדול. למעשה רק אחרי שנתיים בחברה הלכנו, קיבלנו את ההשקעה הראשונית, סכום מאוד מאוד קטן של $500,000, ראינו שבעצם המכונה עובדת וכל דולר ששמים מחזיר ROI חיובי, אז אמרנו, אוקיי, צריך לעשות פה אקסלרציה עכשיו. ואז שוב, אז הייתם בגוגל קמפוס, הם מאוד עזרו לכם? כן, והקמפוס זה קרוב לליבנו, זה בית שני שלנו, משפחה, אפילו הוכחנו שם, פותחים קמפוס חדש. ויש את הקטע של האינטרנס, ומי שלא מכיר, אולי תספר על הפרויקטים האלה. יש לי בדיוק, רציתי לדבר על האינטרנס. אז חלק מהתקופות באבולוציה של החברה, אז יש תקופה הראשונית, שזה היינו באמת אני ועמית לבד, ויש את התקופה שאני קורא לה תקופת המתמחים, שזה משהו מדהים שיכול לעזור להמון חברות ולהמון חברות בתחילת דרכן. בעצם אם אני אספור את זה, היו לנו בחברה למעלה מ-30 מתמחים עד היום, אחת יושבת פה, אלנה שם, כן, היי. והם עושים עבודה מדהימה, הם מגיעים מכל מיני ארצות בעולם, החברה שלנו היא חברה בינלאומית, כאילו יש המון נשיונליטיז בחברה עצמה, מאוסטרליה, מבלגיה, מרוסיה, מצרפת, מאינספור, ארצות הברית, יפן, כל אלה, ובעצם המתמחים הם מגיעים דרך פרויקט של הסוכנות היהודית, תחת פרויקט שנקרא מסע, שמסע זה גג להמון תוכניות שבעצם מביאים את אותם אנשים לארבעה חודשים בממוצע לארץ. וזה סוג של win-win situation, כאילו גם לחברה וגם למתמחה שחווה חוויה משמעותית. יש לנו חבר'ה שעשו עלייה והתחילו לעבוד אצלנו בחברה אחרי שהם עשו את ההתמחות עצמה.
ופשוט כאילו זה היה כוח עזר מטורף, זה ללא תשלום, אתה רק צריך לעשות ארוחות צהריים, דברים נורא בסיסיים, ואני יכול לשאול את זה כאילו אנקדוטות, שהמתמחים הראשונים שלנו הגיעו בכמה חודשים כאילו אחרי שהשקנו את המוצר. המתמחה הראשון הוא היה בעצם זה שגייס את הצוות צמיחה שלנו באודו, שזה הפרויקט שהוא קיבל, והמתמחה השני הוא היה אחראי על בדג'ט של AdWords של 20,000 דולר, ואני באמת לא נגענו בזה, והבאנו את זה למתמחה, אבל זה היו כאילו שני חבר'ה ממש מבריקים, היה לנו אחרי זה קיץ שלם שהיו שם שבעה מתמחים שהגיעו מארצות הברית, אז ועוד שלושה עובדים על הפיירול, אז כאילו זה נתן איזה בוסט ממש ממש מטורף לחברה. עזרו גם בקטע של פיתוח, בייצור, והיום שני מעצבים שלנו, חבר'ה שהגיעו כאילו מתוכניות של התמחות. עכשיו, זאת אומרת, זה כלי שהוא זול ונותן המון יחסית, זה מה שהיא... נכון, כן. נרשים, אז הרבה מאוד מאיתנו, אידי הקרס, אז יש לנו, חושבים להכניס כסף לחברה, ובכלל, יש את השאלה הנצחית האם לפתוח עסק או שק, או להקים חברה, ואם להקים חברה, אם להקים חברה בארץ, חברת אם בארץ, חברת בת ארצות הברית, או להפך, או בכלל לעשות משהו באיזה וירג'ן איילנד, כאילו. TVI כזה, זה לא מס, כן. אז בהתחלה שלכם, מה מבנה החברה ששאלתם? מה מבנה החברה ש... איך עשינו כסף בצורה חוקית, בוא נגיד. אני סיפרתי עד עכשיו מה עשינו. כן, כן, אני מספק. איך המבנה נראה מול הרשויות? מול הרשויות? רשמנו את החברה כאילו מידי וואן, ורשם החברות. זה בגדול, לא עשינו את זה חשבונות מוזרים. חברה ישראלית. רוצה לפרט, תמיד הוא ה... עכשיו שהקמנו את החברה כשהיינו צריכים להוציא חשבונית מס. בדיוק. כן, זה בדיוק הנקודה, כן. והקמנו חברה פה בארץ. אחר מכן, בגלל שהיו לנו לקוחות מהרבה מאוד מדינות, גם מדינות ערב, כמו איחוד האמירויות, ודברים כאלה שפשוט לא צריך לעשות כרטיס אשראי לחברה ישראלית. כן. היינו צריכים לפתוח חברות בת ארצות הברית, אירופה, כדי בעצם לעסוק עם אנטיטי מקומי. היום סטרייפ מאוד עוזר בנושא הזה, כן. אבל חברה ישראלית. אז אני מבין. עד היום אנחנו ברשימה שחורה של בריינטרי. אגב, עוד סולק. אוקיי, בואו נדבר שנייה על בריינטרי. אז היה לכם את ה-2013 הזה עם AdWords, ובעצם המנוע הסיכה שלכם אז לחברה ישראלית היה בריינטרי, כי למיטב ידיעתי... לא, אז עבדנו עם בוטסטראפ. ואז פתחנו... ישות אמריקאי, חמר עבוד עם בריינטרי, וזה היה בזמנים עוד שלא היו כל כך פרוד דטקשן ודברים כאלה, היה לנו איזה כסף פרוד מניגריה, סגרו לנו את החשבון, היינו קצת מוכר, זה מאתגר את הנושא של האדוורדס. כן. אוקיי, אז היום אם היית ממליץ, יש פה איזה מישהו שמנסה לעשות איזושהי ולידציה על רעיון, והוא צריך להכניס כסף. אוקיי. מה הטיפ שלך? יהיה להגיד למחור את זה. כלומר, מה עשה פה להסתכל? אבל התחלנו באמת לעבוד עם פרוביידר שאנחנו לא אוהב את אחוזי סליקה הכי גבוהים, אבל קל להתחיל לעבוד איתו. אני אפקס. אז הנקודה היא שקל מאוד לקבל כסף מאנשים היום, דרך פייפל, זה לא הדבר הכי... שוב, אז בואו נכנס עניין של מרקטינג וקונברז'ן רייט. קונברז'ן רייט זה כאילו בעצם כמה... איזה אחוז מאלה שמגיעים לעמוד נגיד פרייסינג שלך, יקנו בעצם. אז ככל שהקונברז'ן רייט יותר גבוה, אז אתה בעצם תביא יותר הכנסות פנימה. ואם אתה מוכר רק עם פייפל, אתה תראה בעצם איזו דגרדציה משמעותית בכמות האנשים שיקנו את השירות שלך. לא לכולם יש פייפל, אנשים רוצים שיהיה להם איזה קשת של אפשרויות שבה הם יוכלו לקנות ולבחור. לכן לנו היה חשוב מאוד מהרגע הראשון שתהיה גם את האופציה של כרטיס אשראי וגם של פייפל. אז ככה התחלנו, בהמשך הכנסנו עוד כמה אופציות, יש שם גם ביטקוין, וכשהיה כאילו מה ש... לייט. סטרייפ, אני מפשט, זו שאלה שלך, סטרייפ? כן, סטרייפ. כן, בבקשה. היי, שוב. כן. התחלתי מבוטסטראפ, והצלחתם, ובאיזשהו שלב קיבלתם השקעה. נכון.
אז אתה יכול לספר על המעבר הזה, כי אני חושב שהרבה חברות עם בוטסטאפ אומרות אותו. אם כבר הצלחתי, אם אני כבר מגלגל הכנסות, אז כאילו אני רוצה לרוץ על זה. כן, התחלנו מבוטסטראפ, אבל שוב, יש כאילו איזה גבול מסוים שאתה יכול להגיע בבוטסטראפ, או נורא נדיר, אתה תתחיל חברה שהיא בבוטסטראפ, ותגיע, תתפוצץ איתה למעלה. אני יכול לספור איזה כמה חברות כאלה שעשו את זה, אבל זה עדיין מאוד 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 קשה. ואז באמת הגיע השלב, שבאמת שהחברה עובדת, יש פרודקט, השוק מתחמם, התחרות מתחילה, אתה צריך כאילו להכניס כסף פנימה. ופה באמת זאת הייתה נקודת הפתיחה, שאמרנו, אוקיי, פה צריך כאילו להיכנס... עם איזה מערב? מה זה? עם איזה מערב החלטתם שאתם לא צריכים לגייס? בוא נגדיר שנייה מה זה מערב שמכרתי. כן, אבל לא, אני לא אכנס למספרים עכשיו. אוקיי. אז מולה, אז... אז אני טיפה, נגיד, אם יש לך ישות אמריקאית, סטרייפ לא פועל בארץ, כן? אבל יש כל מיני טריקים איך לקוף את זה, אתה יכול להרים חשבון בנק אמריקאי דרך פיוניר, או פשוט לפתוח חשבון בנק אמריקאי, ואז אתה יכול להריץ לזה, או שאתה יכול לפתוח חברה עם סטרייפ אטלס. יש שמועה שהם כן רוצים להיכנס לארץ. שמעתי גם את השמועה הזאת, כבר שנה בלי אנשים. אני לא יודע. יש בלוסנאפ? בלוסנאפ שאנחנו משתמשים בה, כן, אתה מכיר עוד? יש משהו בלאומי כאן? שורן רייט וסטרייפ הוא דרמטי יותר קטן מפייפל? שוב, אני אתן להעמיד לענות על השאלות. השורן רייט. השורן רייט וסטרייפ הוא דרמטי יותר קטן מפייפל? שאלה טובה. על הריקורינג, כן. תראה, פייפל כמעט אין להם כישלונות בריקורינג. כאילו, כרטיסי אשראי לא חוסמים בפייפל. הרקורינג הוא יותר גבוה, אבל הקונברז'ן רייט לכרטיס אשראי יותר טוב. עכשיו, יש דרכים לשפר את הכרטיס אשראי של דברים שעושים תוך כדי הזמן, כי בהתחלה עם צ'רן רייט של 12%, ש-70% מזה זה פאסיב צ'רן, והחלטנו בסופו של דבר, צ'רן זה מה שמשך קצת למטה, אז החלטנו לפרקס לשם. פתחנו חברה בארצות הברית ובאנגליה, כדי אירופאים מסתוקים בבנק האירופאי ואמריקאים מסתוקים בבנק האמריקאי. היה שם עניינים, גם איך אתה משדר את הטרנזקציה, זה ממש ממש נאמן. סטרייפ לעומת זאת מפשטת לך. מעולה. אז... אתה פרויקט שלנו עכשיו? אוקיי. אז המדינה נותנת המון כלים. יש תוכניות במדען הראשי, שהיום נקרא פשוט חדשנות, אם אני לא טועה. יש כל מיני מענקים, תנופה, כל מיני כנסים שהמדינה מזמינה אותך כדי להציג. האם השתמשתם בכלים האלה? היית ממליץ להשתמש? כן, יש כלים מדהימים. יש כאן את מיטל לשעבר מכון הייצוא, שזה משהו שמאוד עזר לנו. אז מכון הייצוא זה בעצם מעטפת שעוזרת ותומכת והיא בעצם מסבסדת השתתפות בכנסים ונותנת גם גישה לכל מיני משאבים שעסק צריך, שזה מדהים, זה חסך לנו המון עלויות. יש בנוסף, יש תוכנית מדהימה שנקראת כסף חכם. אז כסף חכם, זה בשלבים שהם טיפה יותר מתקדמים, זה לחברות שהיקף הייצוא שלהם עולה על 250 אלף דולר בשנה, וזה בעצם נועד כדי לפתוח שווקים חדשים. אז אנחנו קיבלנו מענק לארצות הברית ומענק ליפן, שם זאת הנוכחות שלנו בשווקים העיקריים, שבעצם מה שהמדינה עושה היא משווה כל שקל שאתה מוציא עד לגובה המענק לטובת מאמצי פרסום ושיווק. מה המציעים למכון הייצוא? איך מגיעים אליו? מיטל, רוצה לספר טיפה? פשוט לפני חודש שמעתי שם.
מכון שזה גוף סמי ממשלתי, שהמטרה שלו לקדם את הייצוא הישראלי. בכל מיני סקטור. בין היתר סאג, הסקטור שהם השתייכו אליו. והעזרה היא בהרבה מובנים. זה סבסוד, יש יותר תערוכות וכנסים, ועם שמינית מחיר. וזה עזרה בעיקור שותפים, מפיצים, בניית תוכנית שיווקית, תוכנית עסקית. אני ממליצה לכל סטארט-אפ שיושב כאן ובעתיד להיעזר במכון הייצוא. כמובן כל אחד בסקטור שייך אליו. זה פותח הרבה דלתות, גם בקשרים וגם לבסוף פוטנציאל עסקי. אוקיי, אז עד עכשיו זה נשמע שההצלחה רדפה אחר הצלחה וזה, אבל תביא לנו קצת רפש, איפה, מה, לא יכול להיות, כן? כי אני רואה משני חברות, אני ועוד כמה אנשים, יש קשיים, דבר איתם. יש המון קשיים, תשמע, החודש האחרון זה לא נשמנו ועבדנו בטירוף, וזה, אתה משקיע את כל כולך ואת הנשמה ואת הלב בדבר הזה, בבייבי שלך, לפעמים זה בא על חשבון דברים אחרים, לפעמים אתה מתחרפן על השותף שלך ומתחרפן עליך ובסוף הכל טוב ויפה ו... אבל... בוא נחזור טיפה להתחלה. כן. שזה נקודה מאוד שברית, אנשים פה סיכנו הכנסה אלטרנטיבית והשקעה של 25 אלף דולר כל אחד מכם כעסק שותף. זאת נקודה מאוד רגישה, כי תכלס אין הכנסות ואין שום טרקשן, אין שום באמת... נכון. חוץ מהאמונה שלכם, בצוות וקצב, אני בטוח ששם היה הרבה רגעים שאמרתם, וואלה, חוזרים אחורה, הולכים לעבוד פול טיים, עזבתי מזה, או ש... ספר לנו, מה היה שם? אז נראה לי שגם אני וגם עמית אנשים שנורא לאותים עם החזון שהוא נורא ברור לשנינו, ונורא כזה שועטים קדימה. אז, לא יודע, כישורי היסוד האלה, פשוט... שוב, לא היה לנו ניסיון, לא בסטארט-אפים, לא בשיווק, לא בבנייה של מוצר, לא בכלום. רק את העבודות שלנו, הכלים שספגנו בעבודה, בצבא, ועם זה באנו. ומשם באמת התחלנו, ברגע שאתה מגיע לפרקטיקה, לדבר האמיתי, אז אתה מתקדם, עוד צעד, עקב צעד אגודל, ועוד דבר, ועוד דבר, הדבר מוביל לדבר. וזה תהליך, וזה התפקפות, וזה מדהים, ואתה בעצם כאילו מגיע למצב מסוים שאתה בונה איזה משהו, יש לך משהו מהלקוח הראשון, והחברה, והעובד הראשון, והמשרד הראשון, וזו דרך שאני ממליץ, היא מאוד קשה, ואני ממליץ לכל אחד לעבור אותה, ולא להישבר באמצע. והאם היו טעויות שהיית אומר, וואלה, הנקודה הזאת כן. אין ספק שאתה לא מתחרט, אבל זה טוב. כן, רציתי בסוף לספר על איך חסכנו מיליון דולר, בכל מיני כלים מעשיים כאלה, אבל המיטאפ הבא יהיה איך הפסדנו מיליון דולר לדברים אחרים שעשינו במהלך הדרך. מכל מיני דברים שקשורים לאימפלמנטציה, ביצוע, דברים שהאמנו שיעבדו יותר טוב, ואתה חייב לקחת את הסיכון, ואם זה עובד, זה עובד. אם זה לא עובד, אין מה לעשות. אוקיי, ו... אז אני מבין שהשותף השלישי הוא קיים עדיין בחברה? כן, אז השותף השלישי זה ירון, יש לו קרן הון סיכון, אבל אנחנו הכרנו אותו בעצם לפני הקרן, לפני שהוא הקים, הוא הייתה בעצם קבוצה של משקיעים פרטיים, ואז היה בעצם, הוא היה שותף בתחרות של מייקרוסופט, שסיפרתי עליה מקודם, והיה איזה חיבור ממש טוב בינינו. ואז אחרי התחרות ישבנו ואמרנו בוא נעשה איזה משהו ביחד כי באמת הייתה איזה כימיה טובה ומשם התקדמנו. אז ירון היום תומך איקול פרטנרס, האם אתה ממליץ על זה? לא ממליץ על זה? אז כן, התחלנו כאיקול פרטנרס, עד היום אנחנו בעצם כל אחד תורם את חלקו לחברה ואתה יודע, אתה לא יכול לכמת כל דבר אמרתי, אז היום יורם סוג שמלווין את החברה ועוזר לכם מרחוק ואתם ביחד מנהלים את השוטף. כן, בגדול. כן. זהו, אז בגדול יש לנו עוד 10 דקות ועכשיו הייתי שמח לשמוע שאלות מכם. כן. אני חוזר רגע למקד הזה שבו התחלתם לבנות את המוצר. כן. ראיתי שבניתם בעצם 4 מוצרים בעצם, זה כאילו לכל...
לכל פלטפורמה. בנינו אפליקציה לכל פלטפורמה, כן, כי בעצם זה גם עוד עניין של קונברשן, דיברנו קודם על כרטיסי אשראי ואמצעי תשלום, אז באמצעות, בנוסף לזה אתה רוצה גם ליצור מוצר שפונה לקהל רחב יותר, אז כדי להגדיל את הקהל ללקוחות שלנו, בנינו מוצר בכל פלטפורמה. אבל בעצם קפצתם מלקוח אחד שרצה משהו ספציפי והתחלתם לבנות ארבעה מוצרים. כן, אבל זה כתוצאה מהחקר שוק שלנו וראינו מה שקורה ואתה פשוט רואה ואת זה אתה בונה. אוקיי. כן. זאת אומרת, אתה לא היית ממליץ להתחיל כאילו פלטפורמה כאילו ספציפית ממש קטן ואז להרחיב אותה? שוב, תלוי ב-use case, אבל רוב המשתמשים של VPN הם משתמשים שעושים, הם משתמשים ב-cross platform solution, במולטי, כאילו לזה הם מצפים ועל זה הם משלמים. אז לכן התחלנו במוצר שהוא cross platform מההתחלה. זה היה כאילו משהו שהוא must מבחינת... זה הסטנדרט כאילו ש... זה הסטנדרט, כן. אחרי תגיד לך, אוקיי, אם אתה לא מספק לי את האפליקציה הזאת, יש כאלה שעושים באמת כאילו אפליקציות רק של מובייל, אבל כאילו זה פחות... שוב. אבל לא רציתם להתחיל את המרקטינג עוד לפני שבעצם יש לך את המוצר ביד, ולהתחיל כאילו לאסוף באמת סיינאפס ומה כאלה? נקודה טובה, יכול להיות שזה משהו שהיינו צריכים לעשות, לא עשינו את זה. כן. בשאלה שאלה אחרונה, כאילו. אמת. מה היה בעצם המוטיבציה שלכם, החלום, כשהגעתם ל... החלום? נקרא לזה, לא יודע, גם אני וגם עמית, שנינו כאלה בילדרים, אנחנו רואים משהו, אנחנו רוצים לעשות משהו. אני לא רציתי להיות שכיר בשום פנים ואופן, עבדתי בקורפורט, עבדתי בסטארט-אפ לפני זה. אני בן אדם שמאוד אוהב ליצור ולעשות, וגם אם זה בקטע של הייצוא וגם אם זה בקטע של השיווק ובנייה של מוצר, ושאנשים ישתמשו במה שאני בונה. ואני רוצה לעשות סוג של אימפקט, ואני אומר, אוקיי, איפה אני יכול לעשות הכי הרבה אימפקט בחברה שלי. וגם עם ה-VPN, יצרנו בעצם, זה לא אימפקט רק של טכנולוגיה, גם יצרנו סוג של קישרנו טכנולוגיה לאיזו אג'נדה חברתית, וזה עוד משהו שעשינו, עשינו איזה פרויקט של שיתוף פעולה עם איזה ארגון זכויות אדם, שבעצם הבאנו VPN. יש המון... אנשים לא יודעים, אבל למעלה מ-60 מדינות קצת זרות את האינטרנט ברמה כזאת או אחרת. בסין זה מטורף, אין גישה לג'ימייל, פייסבוק, בכל האיחוד האמירויות אין גישה לשירותי וויפ, אז בכל מקום יש את הבעיה שלו. ומה שאנחנו בעצם עשינו, תרמנו בהתחלה מאות חשבונות, בטורקיה הייתה חסימה מאוד גדולה של טוויטר, ב-2013, תרמנו שם ועשינו משהו הרבה יותר גדול, ובעצם עם סוג של ספוט-און, זרקור, על אקטיביסטים מאיראן, עזרנו לאקטיביסט שנמלט ממשמורות המהפכה לקבל חשיפה באפיקטון פוסט, היו חשיפות ב-The Guardian, New York Times, אז זה בעצם כאילו הרגשה הטובה שאתה עושה איתה מעבר למשהו הטכנולוגי, כלי מוכר, בלי כסף, סבבה, הכל טוב. אתה רצית? כן, אני רציתי לשאול אם יש שאלה קלית, התעסקת, אתה אמרת בעיקר בכל התחום של UI. כשאתם עובדים עם מדינות שונות, יצרת איזשהו user interface שונה בין מדינות או בין יבשות, או שלא ראיתם איזה צורך? לא ראינו איזה צורך, לא הגענו לכזאת רמה גרנולרית של המוצר. אם אפשר לשתף בפרימטר 81, כמה אחוזים מגיע לנו? ממכירות מגיע מפרטנרים וכמה מהצ'אנל הישיר שלהם, אם לא? 80-20. 80 למי? לאונליין. אורגני. מאיפה אתם? באיזה חברה? אנחנו סייבר פיש, לא קשור לפרטנרים, לא... אז אחד הדברים ש... אז זה פרייבט ביפי. נפיק את זה, נפיק את האנשים, תמיד. אז אחד הדברים באמת מגניבים שנכנסים לבלוג של ספר VPN זה שתכלס כל תהפוכה, כל חסימה ממשלתית, כל משהו נגד האזרחים, אז הם סוג של... אתם מנצלים את עובדכם, זה אדיר, כן? כי אתם אשכרה גם מגיעים לאנשים ופותרים להם את הבעיה. אז האם אתם מרגישים בחברה סוג של מובילי, עוזרים לאנשים להתחמק מהממשלות שלהם, משהו כזה, אלטרואיסטי כזה? אני חושב שזה
להתחמק, שזו הזכות הבסיסית שמגיעה לכל בן אדם, לכל אזרח, זה, אתה יודע, החופש לזכות ה... freedom of speech and freedom of expression, וכל אחד צריך את הזכות הבסיסית הזאת. האינטרנט נוסד ככפר גלובלי, בלי מגבלות, ועם השנים קרו בו דברים נוראים, ובעצם ה-VPN טכנולוגיה שבעצם מסירה את כל אותן מגבלות. אדיר, כן. אז יש לנו כמה מוקדים, כאילו כמה פוינטס במוצר עצמו, שאנחנו אוספים סרווי מהיוזרים עצמם. חלק לכל... אם למשל אתה מסיר את האפליקציה, אז אני מבקש ממך למלא איזה סרווי קצר, אם אתה מבקש ריוויוז מסוימים, כאילו כל מיני... תזמנו את זה בנקודות שהיוזר רוצה למלא. בנוסף, היו לנו למוצר העסקי דיזיין פרטנר, אז בעצם עבדנו איתם לאורך תקופה מסוימת ולהבין מה הדרישות, מה אתם צריכים, איך אנחנו יכולים למלא את הצרכים שלכם, וזה בעצם החיבור הכי טוב, ואנחנו דואגים לשמור על קשר עם לקוחות ובאמת לפנות, יש צוות של customer success שמטפל בו באותו עניין, וצוות sales שדואג לזה, ובאמת אנחנו מקבלים את כל החיבורים חזרה אלינו, ואת הכל, אתה יודע, אתה נכנס כזה לא מעבד, יוצא משהו חוצה. ואם יש כלי של מייקרוסופט? מה זה? איזה כלי אתם עושים את זה? מה, את הסקרים? אז זה מגיע לכל מיני ערוצים, חלק מגיע מסרווימנקי, חלק מזנדס, חלק מאימיילים, אתה יודע, כל טלפונים, פגישות, וויבקסים, כל הדברים האלה. יש איזה כמה נקודות שרציתי שיכולות לעזור לאנשים. אז באמת כאילו לאורך השנים, אז אמרתי, איך חסכנו כל כך הרבה כסף. אז הדבר הראשון שאני רוצה לספר, יש לגוגל קמפוס, זה שאנחנו בוויבורך ובשבי קוסר, אבל גוגל קמפוס זה אחלה מקום ששם התחלנו, בעצם התוכנית הראשונה הייתה גוגל לונצ'פד, שזה שבועיים של פיצ'ינג, מנטורינג וכל הדברים האלה, זה יכול להיות אחלה רקע לאנשים שבאמת אין להם את הכלים האלה, ויש שם באמת מנטורים תותחים. היינו בו תוכניות שם, Campus Exchange, עשינו כל מיני design sprints, בעצם עבדנו עם product managers, לאפיין דברים. יש להם כל יום רביעי, אני לא טועה, נכון? אז היום Campus סגור, כן, אבל היה כל יום ראשון רביעי. בגדול, כן, אבל עכשיו תפתחו את זה בגדול יותר. פותחים Campus חדש, עם יותר אפשרויות. היינו בהתחלה בתוכנית שנקראת PayPal Blueprint, שם קיבלנו $50,000. של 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 תור מסליקה של של עמלות, עמלות גבייה למשך 18 חודשים. קיבלנו דבר נוסף זה כאילו לבריינסטרים. אתם מבינים, אנחנו סוג של הלוקות, כן? ו-AWS גם קיבלנו קרדיט של $100,000, אז זה גם שווה לנסות ולקבל. מתמחים, דיברנו על זה, זה משהו מטורף, מדהים, אנשים מדהימים, עוזרים, זה כיף, זה גם מוסיף איזה סוג של וייב לחברה. באיזה מסגרות הבאתם, הבינתחומי או...? לא, דרך הזכות היהודית, אני יכול לתת טלפונים בקונטקט אחרי זה. מסע. של מסע, כן. תחת מסע, כן. כסף חכם, דיברנו על זה, גם קיבלנו מיליון שקל מ... ארצות הברית ועוד מיליון נקודה משהו מיפן ומפעל מועדף, זה גם... אתה יכול להסביר להם מה זה מפעל מועדף? כי לא נראה לי שימי כאילו. אז זה בגדול נותן לך פטור, אם סתמיד אתה רוצה להסביר? הוא הכלכלן שלנו בחברה. בגדול, כשהחברה הופכת להיות רווחית, אז צריך לשלם מס, מה זה חסם? עכשיו, אתה חושב שאתה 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 והדבר האחרון זה באמת מכון הייצוג, גם על זה דיברנו, וזה אחלה דבר, זה חוסך המון ועוזר המון, ותודה רבה. אוקיי, אז זה הסגי גידלי, קבלו אותו. אם יש שאלות וזה, אז תשאלו אותי, צריכים טלפון, אימייל, משהו. סגי גם רבה. אז שוב, אז... הכנס הבא של ידי TLV, אנחנו כנראה נערך את המנכ״ל של רידש, סליחה על השאלה, שכנראה שלא מוזיאו, אבל... זהו, מה זה? אחלה מוצר. כן. המנכ״ל של מי?
רידה, שחברה עם מודל עסקי של אופן קור. אנחנו עדיין נסגור בדיוק על תעריף, אופן קור זה כמו רדת, שאנשים כן תורמים אופן סורס למוצר, אבל הוא שם אותו כסרוויס ובתשלום. זה מודל עסקי די מעניין, ולדעתי פחות תורווח בתרבות של האינדי האקרס, אבל לדעתי צריך להיות יותר. אז אני עדיין לא יודע בדיוק את התעריף המדויק, ועדיין לא יודע איפה, כנראה שזה יהיה פה, כי גוגל קמפוס עדיין סגור. אבל זהו, אני מקווה לראות אותך. זה חברה ישראלית. זה חברה ישראלית. אחלה, אז תודה רבה רבה שבאתם. Thank you.